יבומס דף פייחס. אנחנו מתחילים מתחילת הפרק. אומרת המשנה, פרק הוא איש שורה בו. למה זה נקרא הוא איש שורה בו? ושאחר כך פרק תדוו נקרא פרק הוישו שאולכו. גם כתוב הוישו, אז הפרק ההוא נקרא הוישו שולוים, והפרק הזה הוישו רבו. האישה שהלך בעלה למדינת הים, ובאו ואמרו לה, מת בעלך וניסית. מה זה באו ואמרו לה? אז רש"י מיד מדגיש מה שהגמרא מדייקת, שבאו ואמרו לה, הכוונה עד אחד. וניסית, והגמרא תברר איך מותר לה להינשא על פי עד אחד. ואחר כך באה בעלה ונמצאת, ונמצא שהיא הייתה עם מישהו אחר באיסור אשת איש. תצא מזה ומזה. היא צריכה לצאת, לא יכולה לחיות לא עם הבעל הראשון שחזר, ולא עם הבעל השני. עם הבעל השני היא לא יכולה, בגלל שאסור לה בועל. למה עם בעלה היא לא יכולה? אז נראה בהמשך, זה מבואר בגלל שהיא לא נחשבת כאנוסה. אשת ישראל שנאנסה מותרת לבעלה, אבל היא לא נחשבת אנוסה. היא לא דייקה מספיק טוב, והיא זלזלה והלכה להתחתן למרות שלא הייתה בטוחה שבעלה מת. וצריכה גט מזה ומזה. אם היא רוצה להינשא למישהו שלישי, היא צריכה גט משניהם. ואין לה כתובה, לא מקבלת כתובה, ולא פירות. למרות שהם לא יבדו אותה, היא לא תגבה את הפירות מאף אחד מהם, ולא מזונות. אפילו אם היא לבתה כסף על מנת לאכול, לא תקבל את הכסף חזרה. ולא בלעות, בגדים שהיא הכניסה לו, והם עדיין קיימים, לא יכולה לקחת את זה חזרה. לא על זה ולא על זה. ואם נטלה מזה ומזה, תחזיר. והוולד ממזר מזה ומזה. הוולד של הבעל השני הוא ממזר מדאורייתא. ושל הבעל הראשון, אם היא תחזור אליו, הוא ממזר מדרבנן. ולא זה וזה מטמא לה. אם שניהם כהנים, הם לא יכולים להתאמות לה. ולא זה וזה זכאים. לא במציאתה, ולא במעשה ידיה, ולא בהפרת נדריה. כי כיוון שהם לא נותנים לה מזונות, אין להם זכות בדברים שלה. הייתה בת ישראל, נפסלה מן הכהונו. מעכשיו היא כבר נחשבת כזונה. עברה בי אסיסו. ובת לוי, מן המייסר. כנראה, גם פה, זה אליבא דרבי מאיר, שסובר שמייסר אסור לזרים. ובת כהן מן התרומו. ואין יורשין של זה ויורשין של זה יורשין את כתובתה. הבנים שלה לא ירשו את הכתובה שלה, לא מפה ולא מפה. ואם מתו הבעלים האלה, אחיו של זה ואחיו של זה חולצין ולא מייבמים. האח של בעלה הראשון צריך לחלוץ מדאורייתא, ומדי רבנן אסור לו לייבם. והאח של בעלה השני צריך לחלוץ מדי רבנן, בגלל שהיא בכלל לא נחשבת אשת אחיו. עד כאן שיטת הנקמה. רבי יוסי אומר, הוא חולק. מה שתנקמה אמר, אין לה כתובה לא מזה ולא מזה, הוא חולק. הוא אומר, כתובתה נכסי בעלה הראשון. כך סובר רבי יוסי. רבי אלעזר אומר, הוא גם חולק בנקודה אחת. הראשון זכאי במציאתה, ובמעשה ידיה, ובהפרת נדריה. האם רב לוזור בכתובה מסכים עם רבי יוסי או לא? זה שתי ידיעות בגמרא. רבי שמעון אומר, ביאתה או חליצתה
מאחיו של ראשון, זה ביה, זה ייבום טוב או חליצה טובה, ופותר את צרתה. אז רב שמעון בא ואומר, שהיא מתייבמת לאחיו של הראשון. עוד דבר הוא חולק, ואין הולד ממנו ממזר. אם היא חזרה לבעלה הראשון, הולד לא יהיה ממזר. אז רבי יוסי חולק בקסובו, רב לוזר חולק במציא ומעשי עודיים והפרת הנדרים, רב שימי חולק באיבום ובזה שהולד לא ממזר. האם רב יוסי, רב לוזר ורב שימי מסכימים אחד עם השני? יש שתי דעות בגמרא. דעה ראשונה, רב יוסי אומר דין, והוא לא מסכים עם רב לוזר ורב שימי. רב לוזר מסכים איתו, ולא מסכים עם רב שימי, ורב שימי מסכים עם שלושתם, ודעה שנייה בגמרא שלהפך. רב יויסי מסכים עם כולם, רב לוזו חולק על רב יויסי ומסכים עם רב שמעון, ורב שמעון מסכים עם כולם. סליחה, רב שמעון חולק על כולם, חוץ מהנקודה הזאת של חליצה וממזר. ואם ניסית שלא ברשות, המשנה עכשיו חוזרת לדבר על המקרה הראשון. סליחה. המקרה הראשון עד עכשיו היה שהיא ניסית ברשות בית דין. זאת אומרת שהייתה צריכה רשות בית דין. למה הייתה צריכה רשות בית דין? כי היא ניסית על פי יד אחד. ואם ניסית שלא ברשות, מה הכוונה שלא ברשות? בצורה כל כך בטוחה שבאו שתי עדים, ובגלל זה היא לא הייתה צריכה רשות. מותרת לחזור לו. למה? כיוון שלגבי הנישואין הוא לא נחשבת אישה שזינתה תחת בעלה. זה כמו אישה שנאנסה, שהיא מותרת לבעלה הראשון. ניסית על פי בית דין, פה אתה נחוזר לדין הראשון, ניסית על פי בית הדין, היינו על ידי עד אחד, תצא, ופטורה מן הקורבן, יש לה הקלה. למרות שחמרנו עליה מקודם חומרות גדולות, קורבן היא לא צריכה. למה? כיוון שמי שעשה פעולה על פי הוראת בית דין, פטור מקורבן. לא ניסית על פי בית דין, אלא על פי עדים תצא וחייבת בקורבן, כי היא נחשבת שוגגת, ולא אנוסה שפטורה מקורבן. למה היא לא אנוסה? כי אתה צריכה להמתין. אולי בעלה יבוא. יפה כוח בית דין שפוטרה מן הקורבן. הוא הבית דין להינשא. על פי הידכות. והיא במקום להינשא נישואין כשרים כמו שצריך, והלכה וקלקלה. למשל, היא האלמנה שהתחתנה עם כהן גדול, או גרושה עם כהן אדיוט. או לפי צד אחד בגמרא, סתם זינתה. חייבת בקורבן. שלא יתירוה, אלא לנשא, זה כל היתר שלה. אז היא לא יכולה להגיד, אני על פי בית דין. על פי בית דין יתיר אותה לנשא בצורה כשרה, אבל לא לכהן. אומרת הגמרא, מי דקתה ניסי וניסית שלא ברשות, מותרת לחזור לו. מה פירוש שלא ברשות בית דין? אז איך היא ניסה? אלא בעידים. זאת אומרת שהיא לא הייתה צריכה העידים. לא הייתה שיחה בית הדין. אז לכן היא אנוסה. מפה תבין מכלל שהרי שאמרנו ברשות בית דין, מה הכוונה ברשות? הכוונה הוא בעד אחד. על מה עד אחד נאמן? רואים כאן במשנה שלנו שעד אחד נאמן להעיד שבעלה מת ולתיר אישה לבעלה? בעוד מקום ראינו את זה. ותנן נמי הוחזקו להיות מסיעים עד מפי עד. ואישה מפי אישה, ואישה מפי עבד ומפי שפחה. אפילו אם איזה עבד יספר, שפחה תספר, ואישה תעיד משמע, שהיהודי מת, נתיר לאשתו לנשא. עלמא עד אחד מהימן. עוד דוגמה, ותנא נמי. עד אחד אומר למישהו, אכלת חלב? והוא אומר, לא אכלתי. פטור. ודייק את הגמרא. למה הוא פטור? בגלל שהוא אומר לו, לא אכלתי. תאמר ואמר, לא אכלתי. אבל אם הוא היה שותק,
האישתיק, מהימן העד אחד לספר לו שהוא אכל חלב. על מה העד אחד מהימן מדאורייתא? בשלושת המשניות שהבאנו כאן ראינו שעד אחד נאמן. מנהלן. מביאה גמרא ברייתא לתניא, או הודה אליו חטאתו אשר חטא. אז איך כתוב? הודה אליו. שנודע לו. שהוא יודע, ולא שיודעו אחרים. אם אחרים מודיעים לו, הוא לא חייב קורבן. מה הכוונה? יכול אף על פי שאינו מכחישו, שהוא בעצם מסכים עם מה שהודיעו לו, אולי גם כן יהיה פטור? תלמוד לומר, או הודה אליו מכל מקום. זאת אומרת, יש לנו אדם שיודע והוא מקבל, אז הוא מביא את הקורבן, אבל אם הוא לא מקבל, אלא הוא מכחיש, פטור מקורבן. איך אדם? אילי מדעת וטרי, יש שתי עדים ולא כל מכחיש לו, והוא מסכים איתם. קרא למה לי? בשביל זה צריך פסוק שזה נחשב שהוא יודע? זה פשיטה שהוא יודע. אלא לאב חד, שיש רק עד אחד, וכל מכחיש, וכי לא מכחיש לי, אז העד אחד מהימן. שמע מינה עד אחד נאמן. זה המקור שהגמרא מצאה. מיד מקשה על זה הגמרא, וממאי דמשום דמימן. מי אמר לך שהסיבה שהוא חייב להביא קורבן זה בגלל שהעד שעיד נאמן? דילמה משום דקוש עתיק. אולי הסיבה שהוא חייב קורבן זה בגלל שהוא שותק. ואז מה אם הוא שותק? יש לנו כלל, הוא שתיקה כהודעה דמיה. אז הוא כאילו מודה, נכון, אכלתי חלב, לכן הוא מביא קורבן. לא בגלל העד שמעיד. תדע, בוא נוכיח את זה, שזה בגלל שהוא שותק, ולא העד מחייב אותו. וקטני סייפה. אמרו לו שניים. סייפה של אותו משנה שבנו מקודם. עד אחד אומר, אכלת חלב, הוא אומר לו, אכלתי פטור. אז כתוב בסייפה. אמרו לו שניים, אכלת חלב. והוא אומר לו, אכלתי פטור. שני עדים אומרים לו, אכלת חלב. כיוון שהוא אומר, לא אכלתי, הוא פטור. רמי מחייב. אמר רמי קל וחומר, אם הביאו שניים לידי מיטה חמורה, שניים יכולים להרוג אדם על פי העדות שלהם, אז הם לא יגרמו לו להיות חייב קורבן, לא יביאו לידי קורבן הקל? אמרו לו, אז חכמים עונים לו, זה לא דומה. מה אם ירצה לומר, מזיד הייתי? הרי אם הוא יגיד לעדים, אתם צודקים, אכלתי אבל אני מזיד. לא, הם לא יכלו לחייב אותו קורבן. אז כאילו, זה מה שגלום בדבריו. ככה תוזות מבארים. ולכן, הם לא יכולים לחייב אותו קורבן. עכשיו הולכת הגמרא לדייק. מאיתי מקום מחייב רבון? למה ברישה כשהעד אחד מעיד, אז רבנן מחייבים? אילי ממשום דמהימן שהעד נאמן לחייב. זה לא נכון. כי אתה רואה והטרי באלמה. שתי עדים. אף אגב דקו מכחיש לו, אינו. אף אגב דקו מכחיש לו, שהאדם שאכל אומר, לא אכלתי. אינו מאמנה. הם נאמנים מצד נאמנות, ובכל אופן קופת רבנן. זאת אומרת שנאמנות לא יכולה לחייב קורבן. אז למה בכל אופן? אם עד אחד אומר לו, אכלת והוא שותק, הוא חייב. אלא לא, משום די השתיק. הוא שתיקה כהודעה דמיה. אז אם כן, אין לנו ראיה שעד אחד נאמן באיסורים. אלא עונה הגמרא סברה היא. למה הוא נאמן? זה סבורה. מי די דהה והחתיכה? ספק של חלב, ספק של שומן. יש לנו חתיכה לפנינו. לא יודעים אם זה חלב ואסור באכילה או שומן ומותר. ואת העד אחד ואמר, בריא לי דשומן, דמהימן. רואים שסומכים על עד אחד, שאתה מראה מדמי, אתם לא יתחזק איסורה. זה לא היה בטוח איסור. לא ידענו, העד יכול לברר. אבל הכה, התחזק איסורה דאשת איש. היא ודאי אשת איש האישה הזאת. אתה בא להגיד שעד אחד נאמן לשנות ולהוציא מחזקה? ואין דבר שבערבה פחות משניים.
הלא דמיה אלא לחתיכה דוודאי חלה. שאנחנו יודעים על חתיכה שהיא חלה. ואת העד אחד ואמר בריא לי דשומן, אבל זה לא מימה. אז כך גם פה, למה העד אחד נאמן להעיד שהבעל מת? אומרת הגמרא, מדמי, זה דומה עד מה שהבאת עכשיו על חתיכת חלב, זה לא דומה לפה. אתם אפילו אתו בימיה לא מימה. אם אנחנו יודעים על חלב, על חתיכה שהיא חלב, אפילו שיבואו 100 אנשים ויעידו שזה שומן, הם לא נאמנים. אנחנו מכירים את זה, יודעים שזה חלב. אבל האחה, שהבעל מת, כיוון דחיית הוא ביתרי מהם לאחד דם אלה אמנה. מי לידיה והטבל, הקדש וכל המות. שיד אחד מעיד על טבל, שהוא מאוסר, או על הקדש שנבדה, או על קונם, ששאלו על הנדר. העד אחד נאמן. אז כך גם פה הוא העד נאמן. אז מיד הגמרא מתחילה לברר את הראיות תבל, הקדש וכל המות. בואו נבדוק. היי תבל, איך אדם? אידידי, אם זה פירות שלו, אז אתה יודע למה הוא נאמן? משום דה בידו לתקנו. לכן הוא נאמן שהוא תיקן. אלא של מישהו אחר, מהי כסבה? היא כסבה תורם משלו, על של חברו, אינו צריך דעת בעלים. שאני יכול לתרום את הפירות של החבר שלי. אז למה אני נאמן משום דה בידו לתקנו? והיא כסבר צריך דעת בעלים. ואמר, ענאי אדנה בי דמתקני? דמתקן, אני יודע שבעל הבית איסר. מי באמת אמר שהוא נאמן? היא גופה מנהלה. וכן המקרה השני, הקדש נמי, היא קדושת דמים. קדושת דמים זה דבר שלא ראוי להיקרב על המזבח. אז הוא קדוש כדי שהקדש ימכור אותו, והכסף ילך לבדק הבית. אז היא קדושת דמים, משום דה בידו לבדותו. היא קדושת הגוף, זה קורבן למזבח, אז מה נפשך? היא דידי, אז משום דה בידו להתשו להלך, יכול ללכת לחכם ולשאול ולהגיד שהוא לא ידע וזה היה הקדשה בטעות. אלא דה אחר, ואמר ידנה בידי איצ'יל מראה עלי, אז זה בעצמו היא גופה מנולון. וכן הראיה השלישית, קונמות. מה זה קונמות? הוא אמר, הרי זה קונם. מה שאומר שאמר, קונם דבר זה עליי. אז מה נפשך? אי כסבר יש מעילה בקונמות. זה כמו קדושת בדק הבית. וקדושת דמים נחת להו. אז משום דה בידו לבדותו, לכן הוא נאמן. ויקה סברן, מעילה בכל עמות, ואיסור בעל מה עוד הרחיב לו הכתפי, רוכב על החפץ הזה כמו נדר. אז אידי די, משום דה בידו להתשו להלה, יכול לשאול לחכם, אלא דה אחר, ואמר, ענאי אדנה דה איצ'יל מראה עלי, היא גופה מנהלה. בקיצור, שלושת הראיות שהבאת, הם בעצמם צריכים ראיה. אמר רב זיירה, וזה ההסבר הסופי של הגמרא. למה עד אחד נאמן להתיר את האישה לבעלה? מתוך חומר שהחמרת עליה בסופה, שאם יבוא בעלה, יהיה עליה כל כך הרבה חומרות, בזכות זה הקלת עליה בתחילה. מה פירוש? אומר רש"י, מפני שהיא חוששת שמא תתקלקל ולא מן סיבה, עד בדקה שפיר. עד שהיא תבדוק היטב, לכן אתה סומך עליה. שאתה אומר, לא לחמיר ולא להיקל. תראה סגמר משום עיגונה כאילו ברבנה. יש פה חידוש גדול בגמרה. שחכמים סומכים על האישה הזאת בעצם. זה לא אפילו, לכאורה זה לא שסומכים על העד. סומכים על העד, אבל בעיקר על האישה. שהיא לא תתחתן אם היא לא בטוחה שבעלה מת. בתוספות כאן כתוב שזה לא שהעד אחד נאמן מן התורה, אלא זה תקנת חכמים הוא דנאמן. ואומר תוספות, זה לא נקרא שחכמים מקרו דבר מן התורה, בגלל כיוון שדומה הדבר הגול לעמים, שבדבר שיש קצת טעם וסמך לו חשיב עוקר דבר מן התורה. רבנן תקנו שהוא נאמן, וזה לא עקירת דבר מן התורה, כיוון שיש בזה טעם וסמך, קצת טעם וסמך.
אז בתוספות כתוב שזה למנות דרבנן. לעומת זה בריטבו כתוב, נצטט אותו, ריטבו אומר ככה, קימלו לרבנן, דמילתא דאבידא לגילויה, ודאי קושטא כמסיד. כיוון שזה עתיד להתגלות, ודאי העד הזה אמת. וכי די כאו מן סבא, בדין מן סבא. וענה סהד במילתא. לא כמו תוספות. הריטב"א בא ואומר, אנחנו עדים שזה באמת נכון שהבעל מת. ופרסום כזה נחשב בכל מקום כעדות גמורה ואפילו מדאורייתא. והכתוב מסרו לחכמים לדעת איזהו דבר מפורסם שניכר אמת שחשוב כעדות. ואומר הריטב"א, עד אמרים להם בכל מקום משום עיגונא, כאילו ברבנן, כאילו זה דין דרבנו. אחי כאמר, כלומר, שחכמים שמחמירים בכל מקום, כאילו בזה לחשבו כפרסום ולעדונו כעדות ברור, כל זמן שלא באו עליו ידי הכחשה כראוי. בקיצור, מריטבו משמע שזה דין דאורייתא. במשנה למדנו, תצא מזה ומזה. אם הגיע בעלה, אומר רב לא שנו אלא שניסית בעד אחד, אבל ניסית על פי שני עדים, לא תצא. מה לא תצא? אפילו שבעלה הגיע לא תצא? מחכו עליה במערובת, צחקו על זה בארץ ישראל. איך אתה אומר לא תצא? את הגברה וקאי, בעלה או הראשון עומד לפנינו, ואת אמרת לא תצא? ענה הגמרא, לא צריך אדולי הדין עלי. שלא מזהים שזה הוא. הוא אומר זה אני, אומרים לו, לא, אתה לא מוכר. ידע לא ידינן לי, בעד אחד המי תצא. אז למה רק בשתי עדים לא תצא, גם בעד אחד שלא תצא. עונה הגמרא לא צריכה דעתו ביתרי. באים איתו שני אנשים והם אומרים, ענן אבינן בעדי מכין הפק ועדשתו. הוא פשוט התבגר והשתנה. ועתון הוד ולא ידעיתו לי, דכתי בפסוק, ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו, למה? ואמר רב חסדא מלמד שיצא בלא חתימת זקן, ובא בחתימת זקן. אז העדים אומרים, זה הוא. אומר תמרה, סוף סוף. אז רגע, העדים אומרים שזה הוא. אז אם היה איתרנו אותו על פי עד אחד, אז ודאי תצא. אבל אם איתרנו אותו על פי שתי עדים שאמרו שהוא מת, ועכשיו שתי העדים אומרים שזה הוא, לא תצא. ככה אומר רב. שאתה מראה סוף סוף, תראי ותראי נינו. אז זה ספק. ויש לנו כלל הבא עליה, באשם תלוי קאי. אדם שבא על אישה שהיא ספק אשת אישו, באשם תלוי, אז איך בעלה השני יכול לחיות איתה? אמר רב ששת, סגרון שניסית לאחד מידיה. בעלה הוא זה שאחד משני העדים שהעידו, שבעלה הראשון מת, הוא ראה אותו מת. אם אתה אמר בסדר, אז הסברת את בעלה, אבל היא, הגברת בעצמה, היא גופה באשם תלוי קיימה. יש לה שתי ילדים שאמרו שבעלה מת, ושתיים שאומרים שהוא בא. אז זה בעיה? אומרת הגמרא ואומרת ברילי. אני בטוחה. מה בטוחה? אז רש"י אומר, כגון על ידי סימנים. יש לה איזה סימן שהיא בטוחה שבעלה מת. ואשם תלוי אינו בא אליה על מי שלי... אלא על מי שליבו נקפו, אבל כיוון שהיא בטוחה, מותר לה. שאתה אמר, היה אחי, מה אלה מימרה? אם ככה, מה חידש רב שאמר לא תצא? הרי יש שתי עדים שאמרו שהוא מת. והבעלה השני הוא אחד מהעדים. והיא אומרת, בורי לי. אז מה רב חידש? ודאי שהיא לא תצא. אומרת הגמרא, עוד פעם. אז הגמרא גם מסבירה את הקושייה שלה. יחם האלה מימרי, אפילו רב מנחם ברב יויסי, שעוד מעט נראה שהוא מחמיר ואומר, תצא, לא כאמר אלא כשבאו עדים ואחר כך ניסית. אבל אם היא ניסית אחר כך, באו עדים, לא אמר. מה זה? מה רב מנחם ברב יויסי? דתניא. שניים אומרים מת ושניים אומרים לא מת. שניים אומרים נתגרשה או שניים אומרים לא נתגרשה. הרי זו לא תנסה. ואם ניסית, לא תצא. אנחנו לא יכולים להוציא אותה. רב מנחם ורב יוסי אומר, אם היא ניסית, תצא.
אמר רבי מנחם רב יוסי, אימתי אני אומר, אימת אני אומר תצא, בזמן שבאו עדים ואחר כך ניסית. אבל ניסית ואחר כך באו עדים. אין לנו כוח, אין לעדים השניים כוח לגרום לה לצאת מבעלה. הרי זו לא תצא. אז אם כן, מה החידוש של רב? עונה הגמרא, כי כמה רב נמי בזמן שבאו עדים, הוא בעלה הגיע עם עדים, שאומרים שזה הוא, ואחר כך ניסית. להפוק מן רב מנחם ברב יוסי. רב מקל, להפוק עם רב מנחם ברב יוסי, כמו חכומים, כמו תנא קמא של רב מנחם ברב יוסי. זה מהלך אחד. יקדומם, תעמא דניסית ואחר כך באו עדים. אבל באו עדים ואחר כך ניסית תצא. זאת אומרת שרב אמר, לא תצא רק בגלל שהיא כבר נשואה. כמען, רב בא וחידש לנו הלכה כרב מנחם ברב יוסי. אז תראה, כדאי מסוברים, חולקים, האם רב פסק את תנא קמא או כרב מנחם ברב יוסי. מוסיף רוב. כתוב בברייתא כך. מתוך דברי הברייתא אנחנו נבין במה היא מדברת. מניין שאם לא רצה, דפנו. אנחנו כבר נראה שהברייתא מביאה את המודלוימה וקידשתו היא בעל כורחו. כהן, יש לו מצווה להיות קדוש. אם הוא לא רוצה, בעל כורחו. מברר את הגמרא, מה איך אדם? היא לימד לא ניסית לאחד מידיה. ולא כאמרה ברילי. סתם? אישה ששניים אמרו בעלה מת, שניים אמרו שלא. צריך אליהם, אמר את דפנו, ודאי נקפה אותו לקיים את התורה. אלא לאו. מדובר במקרה כזה שניסית לאחד מידיה. אז הוא, אין לו איסור. והיא אמרה, בריא לי. וקטן היא דפנו. מה בריא לי? באו שני עדים עכשיו ואמרו, שבזמן שבעלה נסע אותה, בזמן שבעלה השני נסע אותה, בעלה הראשון עוד היה חי. עכשיו הוא כבר מת. אז בעצם אומרים לו, כיוון שאתה כהן, ובאת על אשתך, לפני שעוד הייתה אלמנה, היא נהיית זוינו. אסורה לך. על ממפקין עלי מיני, ולא אומרים שהיא אומרת בורי לי והוא איך עוד מידאו, אז קושייה על רב. עונה הגמרא, איסור כהונה שיינה באיסור כהונה מחמירים. והבאתם ממאי דפנו, דפנו בעדים. מה הכוונה בעדים? כשיש את העדים שבאים להתיר לה להינשא, אם היא רוצה להינשא לכהן, יש לנו מצווה לחפש שתי עדים להכחיש. לבדוק את זה עוד יותר טוב. כדי לשמור על קדושתו של הכהן. ובאתם. כשבאו עדים ואחר כך ניסית. ורבי מנחם ורבי יוסי. שאומרים לה לא תצא. סליחה, שהיא, כמה שבאו העדים קודם כל, לפני שהיא ניסית והתחתנה כשהיה אסור לה, תצא. רב אשי אומר, רב אשי חוזר לדברי רב. רב אמר לא תצא, מה רב אמר? אם באו שני עדים, לא תצא. אם היא ניסית על פי שני עדים, היא לא תצא. מה רב התכוון? רב אשי אומר, מהי לא תצא, וכמה רב לא תצא מהתרה הראשון. רב מתכוון לומר, שאם שני עדים באו ואמרו לה, בעלך מת, והתחתנה, ועכשיו בא בעלה הראשון, היא מותרת לו. למה היא מותרת לו? כיוון שהיא לא זינתה תחתיו, היא כמו אנוסה. היא חשבה שהוא מת. אמרת, אמרה, זה רב וחדש? הוא אמור רב חדש, אם הוא כבר אמר את זה פעם אחת אתנן. במשנה שלנו אמר, ניסית שלא ברשות. מה זה שלא ברשות? שלא הייתה צריכה רשות בדין, אלא היו עדים, מותרת לחזור לו. ואמר רב הונא, אמר רב, הכי הלכתה.
עונה גמרא, אתה צודק, רב לא אמר את זה פעמיים, חד המכלל ידי חבר אותו יתמה. רב אמר במקרה אחד, ומפה הבנו גם את הממרה השנייה של רב. אבל באמת רב אמר את זה רק פעם אחת. אומר שמואל, לא שנו אלא שלא מכחשתו, אבל מכחשתו לא תצא. אם האישה מכחשת, היא לא צריכה לצאת. במה יסכים? אילם בבית רי, באים עכשיו שתי ילדים שאומרים שבעלה חי, כי מכחשת עליהם היווה. מה אכפת לי שהיא מכחשת? שתיים אומרים שבעלה חי. אלא אחד, בא עד אחד, שבא ואומר בעלה חי. אז מה הרב שמואל אומר? שאם היא מכחישה אותו, לא תצא. תעמד ומכחשתו. השתקה, תצא. הרי מה היה הסיפור? קודם כל בא עד אחד שאמר שבעלה מת, והתחתנה. עכשיו בא עד אחד ואומר בעלה לא מת. והיא שותקת, למה היא צריכה לצאת? ואמרו לה, כל מקום שהאמינה תורה עד אחד, הרי כאן שניים. ואין דבריו של אחד במקום שניים. כשהתורה נתנה נאמנות ליד אחד, יש איזה תוקף כאילו שני עדים. ולכן, אם אחרי זה יבוא מישהו אחד ויסתור אותו, הוא אין לו תוקף כמו שני עדים. אז הוא לא יכול לסתור. כשהאמנו בהתחלה על העד הראשון, יש איזה תוקף כמו שני עדים. אז עכשיו אם יבוא עד אחד ויגיד הפוך, שבעלה חי, לא צריך להתייחס אליו. הוא לא יכול לערער את הסמכות של העד הראשון, אז למה תצא? עונה הגמרא אחרי במעסקינן בפסולי עדות. העד הראשון שהעיד שהיא מותרת היה פסולי עדות. הוא כדי רבי נחמיה. לתניא רבי נחמיה אומר, כל מקום שהאמין התורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות, ועשו שתי נשים באיש אחד, כי שני אנשים באיש אחד. אז למרות שבהתחלה היה עד אחד שבא והעיד שהיא מותרת, שבא למת, יש איזה תוקף, סומכים על זה. אבל עכשיו שבאו שתי נשים ואמרו שהבעל חי, לך אחר רוב דעות. אז לכן, אם היא שותקת, הולכים אחרי שתי אנשים עכשיו שהגיעו, והיא צריכה לצאת מבעלה. אבל אם היא לא שותקת, אם היא מכחשת ואומרת, בריא לי שהוא מת, היא לא יוצאת. למה לא יוצאת? אז רש"י אומר, הסבר ככה. אין פסולי עדות נאמנים להעיד על אדם כשר? אם היא אומרת, אני בטוחה שבהליך מת, הם לא נאמנים להעיד עליה. אפילו אין אלף, שכל אדם נאמן על עצמו באיסורים בדבר הברור לו, אלא אם כן יש עדות כשרה בדבר. טוב, זה היה מהלך אחד. איבאי סעים אלו לא. כל איך לדעת העד כשר מעיקורי? אם בהתחלה היה עד כשר, אפילו 100 נשים כעד אחד דמיה. אין כוח לשתי נשים. לא אומרים רוב דעות כשהעדות הראשונה הייתה עדות כשרה. אלא מה? אחרי במעסקינן כגון דעתיה אישה מעיקרה. אז לכן עכשיו כשבאו שתי נשים, הן יותר חזקות מהאישה הראשונה. ותרצה לרב נחמיה אחי, ככה תתקן ותסביר את דברי רב נחמיה. רב נחמיה אומר, כל מקום שהאמין התורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות. ועשו שתי נשים כנגד אישה אחת, כשני אנשים באיש אחד. אבל שתי נשים באיש אחד? כפלגה ופלגה דמי. ולכן אם היא שותקת, לא נוציא אותה. זה כמו פלגה ופלגה. כיוון שהיא כבר קודם כל ניסית, לא תצא. טוב, עד כאן דף פי חטא.